קורה חברים, כאן ראיתי ג'וני בוטזיטון משוכלל ביותר, והיום אנחנו באלופים, עונה 3, פרק 1. אוקיי, בגלל זה פתיח. באלופים. ותסתכלו, אני חוזר אחורה. הכל חזר אחורה בזמן. אובסידיאן. די. מה זה? וגם אין לי חול מחומם בתנור, אז אני אלך להשיג עכשיו. כל הזמן חזר אחורה חברים, אני מתחיל להשתגע. אדום, אני הייתי באמצע לחזור. אני יכול לאכול בבקשה, פליז. אוכל? אני עכשיו הולך להשיג חול חברים, כי נועם בונה לי עוד מעט מרפאה, משהו מדלוקי, ועכשיו אני צריך ללכת להשיג קצת חול. חברים. הכל חזר אחורה בזמן, אני בהלם. הפסתי... אני אפסיק עם זה, בזמן האחרון הירח הפך לריבוע. סתכל על הירח רגע, יונתן. נועם הוא תמיד היה ותמיד יהיה ככה. לא, ריבוע כזה בלי לבן באמצע. וחברים, יש לי מים הבלבנים, למה? אנחנו אולי לא ציינו את זה, אבל היה לנו רגע מלחמה. של שלושתנו, ופשוט הזמן חזר אחורה חברים, נכון? אנו כבר חצרנו את הכל, סינדנו את הכל, עשינו הסכם שלום. לא יודע, אולי ב-15 דיימונד שהבאתי לך. לא, הם אפילו השתכפלו לעוד אחד וזה עכשיו 16. אני פשוט יש לי רק 3 דיימונד. מה? למה ואיך? יש לי רק 3 דיימונד. תקשיבו, כי אני חרשתי במיינינג. זה על בטוח נועם או אילי עשו את זה, כי אנחנו יכולים להביא את הזמן אחורה. אני לא הייתי בשרת כי אתם לקחתם ממני את החול. נשבע לך. לא, איפה דיימונד שלי? אז פתאום יש עוד אובסידיאן ויש לי עוד מים. לא, איפה דיימונד שלי? אין עליי דיימונד, אין לך דיימונד? אין עליי דיימונד. לי יש 13 דיימונד שאילי נתן לי. לא היה פה מים? טם. חברים, הכל חזר אחורה בזמן, ואנחנו לא משקרים לכם, זה לא אנחנו עשינו את זה. איפה אני? חברים, איפה הדיימונד שלי? חברים, לא נראה לכם שאנחנו כזה משתגעים רק בגלל זה? למה נראה לכם שאנחנו עובדים עליכם? אני עוד שנייה, אני יכול להישבע לכם ש... אני לא עושה את זה, אני עוד שנייה... אני לא יודע מה אני אעשה למחשב שלי. אני לא אעשה את זה, חברים, אני באמת לא יודע מה קרה, אנחנו פשוט נכנסנו לעולם ואז פתאום הכל חזר אחורה. נכון. אולי המחשב שלי עשה את זה, כי אני פתאום נכנסתי ואז רק מה? לא משנה. ואז שנכנסתי אני דרך הטלפון, אבל נו, יונתן... תסתכלו חברים, אני בקליק ימני. תסתכלו, אני בקליק ימני. אני רואה. כאילו סליחה, אני בקליק רגיל, לא ימני. ואם אתם שואלים למה לא שומעים את הרעש של העכבר, כי אילי תספר להם. אנחנו עושים חלש. לא, העכבר והמקלדת פשוט רחוקים. נכון. כן, הם רחוקים. כי עכשיו נייח. לא, אני חושבת שאנחנו בוחרים לשים את המחשב רחוק. רוצים לראות משהו חברים? יש לנו פה עציץ, כן, עציץ. עציץ, יש לנו עציץ, כן. חברים, יש לנו כלים מדיימונד. יונתן? מה? אתה לא נתן לי את הדיימונד? יש פה מעדר. מה? למה אתה בא לי מעדר? רגע! אילי? מה? תסתכל שם. התיבה! איפה התיבה ששמת לנועם? איזה חצבתי עכשיו? איזה חצב ואז הביא לו רק מעדר. אבל חברים, אני הראיתי לכם מה יש שם. תחזירו אחורה ותסתכלו שפתרתי את זה. בואו נתחיל שהיה שם גם מעדר ועוד דברים. איפה הדברים אליי? עשינו את הכיפה שלכם. איפה הדברים? אומייגאד! אומייגאד! תרים את הכיפה שלך על הרצפה שלי. זה של אילי. לא, זה של נועם. אומייגאד. חברים. אני פשוט מה קורה פה? למה פתאום הזמן חזר אחורה? זה לא פייר, היה לי סטאק דיימונד. כזה חרשתי במיינינג. זה לא פייר. חברים.
אוקיי, נועם משתגע. נועם, די, תמחוק את הסרטון הזה, זה לא את הסרטון. טוב, ביי. למה, יונתן? כי נועם אמר... אז מה? אני עדיין שולחת את הסרטון הזה. מה, נועם, אבל אתה ביטלת את הסרטון? נועם, כמה חיים אתה? אני לא יודע, אני לא בעולם. יואו, אכפת לי להרוג אותו. איפה אני מוחק את הסרטון. למה? אני לא מוחק. טוב, אני מוחק. חברים, אני עדיין פה. לא, אני לא מוחק. יונתן, יש לך כבשה בתוך הבית. בוא נלך לבקר רגע בווילג'. נועם מת. תתחבר! אני מתתי. נו, אז תתחבר! גרון טו הארד, מה זה גרון טו הארד? נועם, מה מתתה? היה לה דיסקרטון וקריפר. אז מה זה הארד? נו, מרי, עליהם לך דברים! אז הנה, תיקחו לי אותם עליהם. לא, הגנטון שלי מלא. אוקיי, חברים, זה לא היה אמור לקרות, נועם פשוט מת. נועם! נזכור אותך, הנה אני נועם! נזכור אותך תמיד. אתה לא תלך לך הדברים שלך. לא. איפה אני? הנה אני נועם! אתה פה? לא, איך הגעתי לפה? אני לא הייתי פה בכלל. תתקן, נועם. חברים, העולם האלופים משתגע. העולם האלופים משתגע פשוט ברמות. חברים, זה הזמן לעבור עולם אלופים. לא. כן. לא. אני לא יודעת זה הזמן. יונתן, עונה 4. לא. עונה 4 הגיעה. פתאום אנחנו כמו הפרלמנטום שהלילה נשאר לעולם. נראה לי. תסתכלו, לא נגמר הלילה. לא, אילי, הוא בקרוב ייגמר, אל תדאג. למה אין זה בבית שלי? פתאום הוא לא ייגמר ואנחנו תקועים פה לתמיד. אין לי מושג. חברים, האלופים משתגע. ולמה יש לי 3 וול שהייתי צריך להכין לי את המיטה? הירח לא היה פה. חברים. תסתכלו, מה זה הירח הזה? כן, גם אני ראיתי. מה? אוי ואבוי. אוי ואבוי. אולי צריכים להכין חללית לחלל? רק אלוהים יודע. לא, פשוט תשנו, סמכו עליי. קנן, תשמח על המדען. בוא נסמוך על המדען של העיר, חברים. חברים, אז תגיעו על המדען בתגובות. חברים, אני איבדתי את המקום של הווילג'. אבל מה עם הבית שלי? אני לא יכול לישון. אבל יש לי 3 וול שבעבר הכנתי את המיטה, ופשוט הם עכשיו באותו מקום שהם היו תמיד. 3 וול שהייתי צריך להכין לי את המיטה. ואז הכנתי את המיטה, ואז הזמן פשוט חזר אחורה. נו, תגידו את האמת. לא, אין מצב. אנחנו חרשנו במייקראפט ובמיינינג. תראו כמה גולד. מה? איפה האירון שלי? מה? למה עדיין נשאר הלילה? בוא נלך שוב. נועם. מה? באמת שאם המיטה שלי לא שם, הזמן באמת חזר אחורה. סמוך עליי, אם המיטה שלי לא שם, הזמן חזר אחורה. לא, אין מצב. פשוט אין מצב. למה נראה להם? מה יש למיטה עדיין? מה? תישן, אילי, תישן. תשנו כולכם. רגע, אני אקום מהמיטה ואז. נו? רגע. פתאום לא בוקר. לא, כן בוקר. בוקר בצורה... אני לא יודע למה, זה לא נראה כמו כל בוקר. גם אתם מרגישים את זה? גם אתה מרגיש את זה? תסתכל איפה השמש. מה? גם לא קמתי טוב היום. גם אני לא קמתי טוב. יכול פשוט לתת לי לבדוק. יונתן, תלך לשמש. זה נשמע רע שאני... לא, נועם, אני צריך משהו אחר. מי שיכול לעזור לי לחטוף אובסידיאן? נועם, אתה יודע מה זה הדבר הזה שאני צריך? מה? אנטנה כדי לבדוק... לא יודעת, עדיין... מה עם הירח? אני כבר מכין לך אנטנה. נועם, תכין לי אנטנה. איך מכין לי עדיין בסרטון, יונתן? כן. לא, אתה גם בסרטון. נועם, אנטנה, אני פשוט צריך קאבלסטון. תביא לי קאבלסטון. רגע, קריפר. אני פוצץ עליך. נועם, תביא לי פשוט מלא קאבלסטון ואז אני אבנה את האנטנה. לא, שמת לי גם את התקרה? אובסידיאן? מה זאת אומרת? לא, אני לא שמתי לך כלום עכשיו. די, נו, עזור לי. עוד מעט, טוב. לא! טוב, אני אבוא. אבל איפה פיקניק?
יואו, הלוואי שאני הייתי יכול לחצוב את הבית שלי והוא לא היה של אף אחד. כן, הייתי צריך מלא אתה קבלסטון. רוצה שאני אביא לך? כן, אני חייב מלא קבלסטון. רגע, גם פה את הכבשה בשביל אקספי. עכשיו, יונתן, כמה קבלסטון אתה צריך? לא מאמין. תביא לי פשוט את כל הקבלסטון שיש לך. אוקיי, גם אני חוצב קבלסטון. חברים, הזמן חזר אחורה, אבל המיטה שלי עדיין שם, שזה הנה, אני צריך לבדוק את הזמן בעזרת אנטנה, חברים. כן, נכון, המדען שלכם. ולא נראה לי אם הוא יסכים שיראו. יונתן, אתה תסכים שיראו את זה בסרטון? לא, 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 זה כבר עניין שלי. איך לבדוק אנטנות, אף אחד לא יודע. אז אני אצטרך לעצור את הסרטון. אז כן, חברים, זה הסרטון המקווים שלנו, אז כל לעשות לייק ולהביא את כפתור פעמיים. תרשמו לי בתגובות מה קרה לעולם שלנו. מה אתם חושבים שקרה לעולם שלנו? ויאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. אני לא הפסק לי את הסרטון כי רק מתי שאני אגלה את ה... אוי. אז כן חברים, זה היה הסרטון שלנו היום. הנה נתם על שקוראים לזה סאב ולייק. ותרשמו בתגובות מה קרה לעולם המזעזע שלנו. ביי.